שלום לכולם, אני בן נקש. אני אלמד לכם איך לעשות קסם. אוקיי, אז תסתכלו טוב, אני מקפלת. יש כאן כל פעם תסתכלו קלף אחד. פה תראו. שנייה רגע, חכו. wait once. אז ככה, יש לי גם נייר, תסתכלו. אחד. עכשיו, אם תסתכלו טוב, אני ראיתי את הנייר, יש כאן נייר אחד. אני מקפל אותו. כמה ניירות יש כאן? בואו נבדוק. עכשיו, אתם רוצים ללמוד את הקסם? בואו ונלמד. בשביל הקסם אתם צריכים שתי ניירות. אחד שלם, אחד קופל. אחר כך אתם רואים כל לקהל שזה קלף רגיל. רואים תחת מסתם רואה נייר. אחר כך שאתם סוגרים, שנייה אני אבטא אבקה קסמים, אתם עושים כאילו אתם סוגרים את אבקה קסמים, ואתם בעצם מניחים את החתיכת נייר הקטנה והגדולה. פשוט מקרששים אותה. אחר כך אומרים כמה ירמון, פותחים. אתם מתחילים כאילו בהפתעה, אף פעם, אופס, מה זה? הבנתם? אם אתם רוצים לדעת עוד, אם אתם רוצים עוד קסמים, חצו כאן למטה. ביי.